שלום לכם צופים יקרים, אנחנו היום נעסוק בפרשת וירא. עיקר ההתבוננות שלנו תהיה בפסוקים, בכתובים. אנחנו נראה דברים שלא רואים אותם במבט ראשון. אנחנו נעסוק בגזרה שנגזרה על סדום ועמורה. הפסוק אומר כך: ויאמר השם, זעקת סדום ועמורה כי רבה, וחטאתם כי כבדה מאוד. אני יודע. הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, אבל הוא רואה מה שעשה בעולם. והנה, מה ההמשך? ארדנה ואראה, הכצעקתה הבא אליי עשו קלה, ואם לא, אדע. אני רוצה לראות, אני רוצה לבחון, אני רוצה לבדוק. אז אני ארד למטה ואני אראה. נראה מאוד מוזר, הקדוש ברוך הוא מכריז, אני לא רואה מפה, אני צריך לרדת לשם כדי לראות. זה מוזר. אבל לא רק זה מוזר, אברהם אבינו עומד לפני השם ושואל, האב תספה צדיק עם רשע, השופט כל ארץ לא יעשה משפט, ומנהל ויכוח. אולי יש 50, אולי יש 45, אולי יש 40, אולי יש 30, אולי יש 20, אולי יש 10. זה לא נראה קצת, נגיד ככה, חצוף מצד אברהם להמשיך פעם אחר פעם? מדוע התורה צריכה לתאר את כל זה? ומה באמת משפט השם? נחזור לתחילת הפרשה. לתחילת הפרשה הזאת של סדום ועמורה. והשם אמר, מכסה אני מאברהם אשר אני עושה, איך אני יכול לכסות ממנו? מדוע לא? ואברהם היה יהיה לגוי גדול ועצום, ונברכו בו כל גוי הארץ. נו, אז מה? אז בגלל שיהיה גוי גדול ועצום ונברכו בו כל גוי הארץ, אני לא יכול לכסות ממנו מה שאני עושה? אני צריך לגלות לו את כל הסודות שלי? עכשיו תראו את הפסוק הבא, כי את דעתיו, אני מכיר אותו, למען אשר יצווה את בניו את ביתו אחריו. מה זה למען אשר יצווה? אני מכיר אותו כדי שיצווה את בניו את ביתו אחריו, למען זה כדי. עוד פעם אני חוזר, כי את דעתיו, אני מכיר אותו, למען, כדי שיצווה את בניו את ביתו אחריו. מה זאת אומרת, אני מכיר אותו למען? אני צריך לומר כי את דעתיו, כי יצווה את בניו בביתו אחריו ושמעו דרך השם לעשות זכר ומשפט. המשך כבר הרבה יותר מובן, למען אביא השם על אברהם את אשר דיבר עליו. אז הפסוק הזה הוא קשה מאוד. אנחנו נסתכל על כל מכלול הדברים האלה ונברר אותם בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא אומר ככה, אברהם הוא המודל שלי, הוא זה שצריך לספר וללמד ולחנך את הדורות בדרך השם. אשר יצווה את בניו את ביתו אחריו ושמעו דרך השם לעשות צדקה. מה זה דרך השם? לעשות צדקה ומשפט. צדק ומשפט. כל מקום שכתוב צדקה פירושו צדק, הכוונה בתנ"ך. לא צדקה צ'ריטי, אלא צדקה צדק. אז אם אברהם עומד ללמד את כל העולם כולו את דרך השם, אני חייב לגלות לו מה דרכי. אני אסור לי לעשות דברים שהוא לא יוכל אחר כך להסביר אותם לכל הקהל, לכל העם. אז אם אני עכשיו הולך ומשמיד עיר שלמה, וישאלו אותו שאלות, האם אין בעיר 50 צדיקים, הוא לא יכול לענות להם. איך הוא ילמד אותם דרך השם לעשות צדק ומשפט? לכן אני לא יכול לכסות עליו. ואז פירוש הפסוק יהיה כך. והשם אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה. הרי אברהם יהיה לגוי גדול ועצום, ונברכו בו כל גוי הארץ. כולם התפעלו ממנו. איך שהוא מלמד את דרך השם. כי ידעתיו, אין הכוונה אני מכיר אותו, אלא ידעתיו, אני מיידע אותו, אני נותן לו לדעת. אני חייב לידע אותו במה שאני הולך לעשות. ואני הולך להשמיד, ואני צריך להסביר לו מדוע.
למען אשר יצווה את בניו ובתוך אחריו ושמרו דרך השם. מדוע אני מיידע אותו? מדוע אני נותן לו לדעת? כדי שיהיה לו מה להסביר ואיך להסביר לבניו ולבתוך אחריו לשמור את דרך השם לעשות זכר ומשפט. כעת תשימו לב דבר מעניין מאוד. אברהם אבינו שואל את הקדוש ברוך הוא, בא בטענה, אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר. אהב תספה ולא תישא למקום למען 50 הצדיקים אשר בקרבה. הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לו משפט אחד. אברהם, בני, אין אפילו 10 צדיקים. על מה אתה מדבר? הקדוש ברוך הוא אומר, עונה לו מה שהוא שואל. יש 50? הוא אומר, אין 50. אז הוא שואל 45? אין 45. יש 40? אין 40. מדוע הקדוש ברוך הוא לא מסיים את הוויכוח במשפט אחד? מכאן רואים שהקדוש ברוך הוא הזמין את הוויכוח הזה. היה חשוב לו שאברהם ישאל, והוא יענה באופן שאברהם ימשיך לשאול. כי כל מספר צדיקים היה בו מסר אחר שצריך להעביר. אז זה לא שאברהם חצוף, הקדוש ברוך הוא הוביל אותו לקראת זה. הוא קודם כל מודיע לו, אני הולך להשמיד את העיר. אחר כך הוא אומר לו, אין 50, אין 45, אין 40, וככה מתנהל הוויכוח. הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לו, אני הולך להשמיד את העיר כי אין מה לעשות כאן, חבל על הזמן. אבל זה לא ככה היה, כדי ללמד דרך השם לעשות זכר ומשפט. אבל אברהם אבינו שואל, הוא לא שאל על פחות מ10, אבל מה יהיה על הצדיקים המעטים, לוט, בניו, בנותיו, אולי אשתו, אולי יש זקנים בעיר, אולי יש ילדים קטנים שהם עדיין לא עברו עבירות. מה הייתה? עכשיו תראו מה קרה בו. הפסוק אומר, ארדנה ואראה. מה זה ארדנה? אני עכשיו אעשה מבחן, ואשלח מלאכים בדמות בני אדם. הארדנה פירושו, יופיעו כעת מלאכים. והם ירדו לבחון את אנשי סדום. אחד, אחד. ורק אז יחתם גזר הדין. ואנחנו נראה שלא רק כשהקדוש ברוך הוא עושה גזר דין קולקטיבי, אלא על כל אחד הוא דן בנפרד. וזה משפט השם. אבל הקדוש ברוך הוא לא רק בחן את אנשי סדום, הוא גם בחן את אברהם. אותם מלאכים מגיעים קודם כל לאברהם, והוא עם ברית המילה, עם הכאב. והוא רץ לקראתה וממהר, ומבקש מהר לעשות צולת, בזריזות עצומה עם כל הכאבים שלו. זו הכנסת אורחים של אברהם. אז מגיע לו, שיוולד לו בן. בוא נראה מה הכנסת האורחים אצל סדום. מה המורה? אותם מלאכים מגיעים אל סדום. קודם כל בוחנים את לוט. אחר כך בוחנים את המשפחה. אחר כך בוחנים את כל אנשי העיר. בסוף, אשתו של לוט עומדת למבחן, יחיד. לוט עומד במבחן, מכניס אורחים. הוא עומד בחוץ מול כל העם ואומר להם, את שתי בנותיי אתן לכם. לא, לא מוכנים לשמוע. עכשיו תראו מה כתוב. טרם ישכבו ואנשי העיר, אנשי סדום נשא בו על הבית, מנער ועד זקן, כולם. אברהם אבינו, אתה אמר, שאלת אם יש 50 צדיקים, תראה מה שנעשה. מה אכפת להם אנשי סדום שלוט מארח אותם? זה על חשבונו או לא על חשבונם? לא. גם לי, גם לך לא יהיה. מי? כל אנשי העיר, מנער ועד זקן. זה מראה שפה היה מבחן לנער ולזקן. וכאשר הם באו לשבור את הדלת, נגמר המבחן שלהם. נגזר דינם לקליה. ואז משכו המלאכים את לוט עליהם וסגרו את הדלת. נגמר המבחן של אנשי סדום, נגמר המבחן של לוט שהוא הצליח. עכשיו מה קורה עם המשפחה של לוט? אבל הולך לספר לחתנים, הם צחקו, נגזר דינם. מי נשאר? אשתו של לוט ושתי הבנות. הזמן קצר. תפילתו של אברהם,
זכותו של אברהם. ואז באים המלאכים, לוקחים את לוט ואת שם נותר. והפסוק אומר, ויחזיקו האנשים בידו ויד אשתו ויד שתי בנותיו בחמלת השם עליו, שזה זכות אברהם, ויוציאו ויניחו מחוץ לעיר. ואז קורה דבר מוזר. ויהי כי הוציאה אותם החוצה, והיא אומר, הימלט על נפשך, עד תביט אחריך, ואל תעמוד בכל... הלאה הימלט! רגע, רגע. אתם הצלתם את לוט ואת שתי בנותיו ואת אשתו. קחו אותם מכאן עד ההר. מדוע אתם מורידים אותם פה ואומרים להם תרוצו? מדוע הימלט על נפשך? ולוט אומר להם, אני לא יכול להימלט. אלא שהם רצו לעשות מבחן אחרון ללוט, לשתי בנותיו ולאשתו. בעיקר לשתי בנותיו ולאשתו. והמבחן היה, אל תביט אחריך. כל מי שמסתכל אחורנית, זאת אומרת שהוא קשור אל העיר הזאת ועם כל החטאים שבה. הוא לא יכול להתנתק ממנה. ואז קורה דבר מוזר. ותבט אשתו מאחריו והופכת להיות נציב מלח. מה זה נציב מלח? ראיתם פעם גזר דין מוות להפך למלח? יש צקילה, שריפה, הרג וחנק. אבל מלח? אלא הכוונה כאן, גזר הדין שהיה על סדום, גופרית ומלח, שריפה כל ארצה, נגע גם באשתו של לוט, כאילו היא הייתה שם. זה לא גזר דין מוות, היא פשוט חלק מהעיר שנזרעה מלח. שימו לב, מהמילים של אברהם אבינו, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, איך אתה גוזר גזר דין קולקטיבי, עונש קולקטיבי על כולם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא רק אני... גוזר, לא גוזר עונש קולקטיב על כולם. קודם כל, אני בוחן אותם עכשיו, פעם נוספת, למרות שאני יודע. ואני בוחן את כולם. ואותך אני בוחן, ואת לוט אני בוחן, ואת חתניו, ואת העיר, ואת הנער, ואת הזקן, ואת בנות לוט, ואת אשתו. וסוף הפרשייה הזאת, אני בוחן אישה אחת. והיא לא עמדה במבחן. היא תהפך לגזר, למלח. זה משפטו של הקדוש ברוך הוא, שהוא מעלה כל אחד ואחד לדין לפני עצמו, אבל עושה לו קודם כל מבחן, והמבחן היה. וזהו הצדק שהקדוש ברוך הוא רוצה להנחיל לעולמו, וזה דרך אברהם אבינו. ושמרו דרך השם, ודרך השם היא לעשות צדק ומשפט. עכשיו תראו, אצל נוח כתוב, כי השחית כל בשר, וירא אלוהים את נוח, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. לא מובן, מה זה השחית כל בשר את דרכו על הארץ? אלא הכוונה ככה, וירא אלוהים את הארץ, והנה נשחת, כי השחית כל בשר את דרכו של אלוקים על הארץ. ומה דרכו של אלוקים? צדק ומשפט. את הצדק במשפט השחיתו אנשי סדום. השחיתו אנשי דום. דור סדום, הם שמרו צדק ומשפט, אבל צדק למראית עין. וראינו כיצד הם שפטו. שלום לכם, ולהתראות.